טוב, שבוע טוב לכולם, כאן רועי ראובן, מנכ"ל משותף במכללת פסגות, ה-26 לאפריל. שוב, הייתה איזושהי הפסקה, חזרנו עכשיו לעבודה מלאה בגלל כל החגים שהיו בדרך. בואו נתחיל. סקירת השוק השבועית שהייתה לפני שבועיים, אני אמשיך אותה. אתם יודעים שאני תמיד אוהב להמשיך בדיוק את התוכנית עבודה האחרונה שהייתה לנו על הגרף. אז בואו נראה. תל אביב 25, כמו שאתם רואים, עדיין במומנטום מאוד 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 חזק כלפי מעלה. כמובן שהוא גם מתחיל להיות מושפע בימים האחרונים ממה שקורה בארצות הברית. בואו נתחיל לדבר למי שנמצא בפוזיציות ומי שלא נמצא בפוזיציות. מי שנמצא בפוזיציה ומחזיק תעודת סל על תל אביב 25, אני כל הזמן דאגתי בכל המהלך הזה לעדכן אתכם כיצד לנהל את העסקה. אז נכון לעכשיו, נקודת הסטופ שלנו לטווח הקצר היא אמורה להיות באזורים האלה, באזורי 1,645 הנקודות לערך, זה כל אזורי הפער הזה. הרי לפי הכללים הפער הזה לא היה פה מפגש בין קונים למוכרים, אני רוצה שהאזור הזה יישמר וישמש כרמת תמיכה כמו שקורה פה כרגע, וזה באמת מה שקורה פה כרגע. חשוב מאוד שהאזור הזה יישמר אם השוק עדיין רוצה להמשיך לעלות כלפי מעלה. בלי שום קשר אמרתי, כרגע יכול להיות שכל הגל הזה יעבור תיקון יותר חד, עד לאזורי שליש פיבונאצ'י, 50% פיבונאצ'י, אבל מי שנמצא בפוזיציה, זה כרגע היה הסטופ שלו. מי שעדיין מנסה להתחבר למניות, אמרתי, ברמת לשים לב בחשיפה יחסית נמוכה ובזהירות, כי הגל הזה הוא מאוד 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 מתוח מבחינתי, ויש פה איזושהי סכנה. ואני גם אראה לכם את הדווח, את הגרף התוך יומי, על איזה אזור אני מדבר. אני שוב פעם מראה את האזור הזה, אזורי 1,645 הנקודות, זה כל תחומי הפער הזה, זה מה שקורה פה בתוך היום. חשוב מאוד שהאזור הזה יחזיק עדיין מעמד, אם השוק עדיין רוצה להמשיך לעלות כלפי מעלה. לגבי ה-S&P 500, הקווים האלה, גם אתם יכולים לראות את הסקירה הקודמת והאזור הצהוב, תחמתי את כל האזור הזה, ואמרתי זה הרצועה. הקו התחתון הזה, החלק הצהוב הזה מאוד מאוד חשוב לי, אמרתי שיש פה 1, 2, 3 נגיעות, יש פה רמת תמיכה מאוד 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 חזקה, ואנחנו מנסים עכשיו לתקוף את רמת ההתנגדות. שבירה וסגירה מעל רמת ההתנגדות הזו אמורה לתת פה עוד גל חיובי לגבי ה-S&P 500. מה שכן, אנחנו רואים שכבר מדד הנאסדק, כן, ציינתי לכם את ה-1, תראו כמה יפה, 1, 2, 3, סימנתי גם את הקו מגמה הזה, תראו איזה בלימה יפה הייתה פה בדיוק ביום הזה, ומפה התחיל גל העליות ושברנו את רמת ההתנגדות. מאוד חשוב לשים לב שהקו העליון הזה, שכרגע אני מסמן אותו, שיהיה מסומן לכם הקו העבה הזה, מאוד מאוד חשוב שהאזור הזה כרגע ישמש כרמת תמיכה. וכמו כן, קו המגמה הזה עדיין הוא קו שהוא מאוד מאוד חשוב מבחינתי לטווח הקצר בינוני, אם השוק עדיין רוצה להמשיך לעלות, זה האבן דרך שאמורה לסמן לנו את המשך העליות כלפי מעלה. ככה צריך לעבוד לפי הקו המגמה הזה והרמת ההתנגדות הזו שאמורה להחליף תפקיד ולשמש כרמת תמיכה. וה-S&P אמרנו גם שומר על הרמות האלה, כל עוד אנחנו שומרים על 2050 ב-S&P, אני כן רואה שאנחנו יכולים להמשיך לתקוף כלפי מעלה את רמת ההתנגדות. זה האזור שהוא הכי הכי קריטי לסוחרי הטווח הקצר בינוני, החלק הצהוב הזה שסימנתי פה, שימו לב. כמו כן, הדולר שקל, גם כן אותו אני מסקר בתקופה האחרונה, ואני אמרתי המון המון זמן שאני לא רואה את הדולר פורץ את רמת 4 שקלים כלפי מעלה. אתם רואים גם הייתה פה פריצה כלפי מעלה וחזרנו מהר מאוד לטריטוריה של האזורי 4, 3.85, 3.90, שוב לטווחים האלה, וזה מה שאני רואה בתקופה הקרובה, שאנחנו נמשיך לבלות באזורים האלה. היו פה סיבות מבחינת סרגל פיבונאצ'י שלא ראיתי את השוק פורץ את רמת 4 שקלים, למרות שהייתה פה פריצה, אך מבחינתי התבררה כפריצת שווא בסופו של דבר. יש פה עמודת אוקר מאוד מאוד ברורה, הטווחים כרגע שמאוד מאוד חשובים לי זה טווח 4.01 בדולר שקל, והנמוך של האוקר הזה כאן באזורים האלה ב-3.90 לערך, שזה האישור של האוקר, שזה יכול להוביל לפחות עד לאזורי 3.87
עד לאזורי 382, עד לאזורים האלה לפחות. כרגע רמת ה-401-402 היא רמה מאוד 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 קריטית מבחינתי, שאסור לדולר שקל לשבור כלפי מעלה, כדי שעדיין המומנטום יהיה שלילי. אז שימו לב לכל האזורים האלה. שיהיה אחלה שבוע, להתראות.